אין ספור פעמים אנחנו מקבלים טופלים שמדווחים להם שיש להם פריצת דיסק. חבר'ה, למעטים יש באמת פריצת דיסק אמיתית. ובהם בדרך כלל אין ברירה וצריך לטפל בניתוח. לרוב יש בלתי דיסק, זה לרוב. יש פריצות דיסק. הם בדרך כלל לא יגיעו אלינו כי הם לא יעמדו בכאב ובסבל. אז, ויש גם פריצות קטנות ויש גם פריצות גדולות. תראו משהו. נסתכל על דיסק עכשיו מלמעלה למטה. מבט על. נוקליוס פלפוסוס והרקמה שיש לדיסק, אנחנו מסתכלים עליו מלמעלה. בלט דיסק יהיה לאחר שיקרו אחד משני דברים לפחות. או שיהיה לחץ לא נכון של החוליות אחת על השנייה, וילחצו על הדיסק מכיוון אחד לכיוון שני, תארו לעצמכם עכשיו בלון. אם אני לוקח בלון, ואני אלחץ מצד אחד של הבלון, הוא יבליט את הצד השני שלו. אוקיי? אם אני אשחרר, כל הבלון יהפוך להיות כרקמה אחת. דיסק זה אותו דבר. אם לוחצים עליו בצד אחד לא נכון, הוא יבלוט לצד השני. זה לוקח זמן, זה לא קורה ביום אחד. עכשיו, אז לרוב האנשים יש בלטים, אבל אין להם פריצות. שיש יותר מדי זמן לחץ על אזור של דיסק מסוים מהחוליות, שיש יותר מדי זמן לחץ, קורה דבר מעניין. זה יכול להוביל לבקע בדיסק עצמו, והחומר שיש בתוך הנוקליוס, בתוך המרכז, נוקליוס פלפוסס, החומר הזה יכול לאט לאט לזלוג ולבוא הנה כבלט, בלט דיסק. בלט. בלט כזה יכול לגעת או בעצב שהולך לאזור מסוים בגוף שלכם או במוח השדרה, תלוי באזור. הוא יכול לגעת ושהוא ייגע או שהוא ייצר דלקת סביבו, יהיה לכם כאב. אבל רוב האנשים יש את הבלט. עכשיו, לחלק קטן גם יש פריצה. כאשר הדיסק נבקע יותר והחומר שלו זולג בצורה משמעותית יותר החוצה. זולג הרבה יותר גדול החוצה. זאת כבר תהיה פריצת דיסק. שתשפיע על עצב בצורה רצינית מאוד ויגרום לכאבים ולבעיות מאוד קשות. שלרוב, יהיה צריך לחתוך אותם עם סכין. לרוב. אבל אחוז קטן מהאנשים יש להם את זה. אבל כולם מכריזים, הם מגיעים אלינו ואומרים לנו, יש לי פריצת דיסק אחת או שתיים. אז זה לא. עכשיו, גם אם יש למישהו פריצת דיסק והוא צריך ללכת לניתוח, צריך להבין שאם הוא הולך לניתוח עם חוליות לא מכוונות לפני הניתוח, גם לאחר שהוא יעשה ניתוח זה יפרוץ במקום אחר. כי צריך לשנות את הגורם שמוביל לדיסק לפרוץ, לבלוט ואחר כך לפרוץ. ואת זה לא מבינים רוב האנשים. בדרך כלל אפשר לשנות, לתקן את המנח של החוליות, בכדי לגרום לדיסק לחזור למקום שלו ולהפסיק לבלוט או על מוח השדרה או על העצבים שלו על ידי הזזות מדויקות, על ידי הזזות מדויקות של החוליות. ואז בכך להפסיק את התהליך, ואז בלט הדיסק בעצם נספג ונעלם. או לא מפריע, אבל בטח לא הופך אחר כך להיות לפריצה. זאת נקודה כל כך חשובה, שלרוב אפשר לתקן את הבלטים האלה בהזזות מאוד מאוד מדויקות. וכך זה נותן פתרון משמעותי מאוד לעמוד השדרה, כי אם לא עושים את זה ורק קורטים את זה על ידי ניתוח כלשהו, בלי לתקן לפני כן את החוליות, זה רק עניין של זמן מתי זה יחזור, ורוב האנשים, או חלק גדול מהאנשים, שעוברים את הניתוח בפעם הראשונה בין 3 חודשים לשנתיים עוברים את הניתוח השני ואחר כך את השלישי, כי לא מתקנים להם את החוליות. הבלט,
הבלט או הפריצה הם תוצאה, הם לא הבעיה. היותר בעיה זה שהחוליות זזות ממקומן ויש מתח על מוח שדרה או העצבים. זאת הבעיה הגדולה. ואז המוח נועל את זה. מה שאנחנו עושים היום זה אנחנו משנים את הפקודה של המוח לשחרר את המקום, מזיזים את החוליות הבעייתיות, ואז הדיסקים נספגים, ואז הבעיה נפתרת. וכך דנים בצורה מדויקת יותר, שורשית יותר, בבעיות עמוד שדרה, גם צוואריות, וגם גב תחתון או בכל מקום באזור עמוד שדרה, גם על ידי טיפול שהוא ידני, גם על ידי טיפול שהוא ממוכשר, וגם על ידי טיפול שהוא פקודתי, זה כבר לוידאו אחר. תודה שצפיתם.